אמר רבי שמעון, תשמעו איזה עוצמה אדירה אצל רבי שמעון בר יוחאי, השתבח שמו לעד. הוא היה יכול לרשות לעצמו גם להגיד את זה. אמר רבי שמעון, בימי חיי לא ישב העולם בצער. משום אדם בפרט וכלל, או בכללי, שלא יהיה מלחמות, שלא יהיה זה? בכללי וגם בפרט. גם בפרט? כי הוא פה אומר את זה בלשון יחיד. בימי, אמר רבי שמעון, בחיי לא יתיב על מה בצערה. לא ישב. כלומר, אמנם העולם, כללי. אבל לא ישב, הוא אומר בלשון יחיד. גם בפרט וגם בכלל. ולא יהיה נידון בדין העליון. כל זה מתי? כשהוא היה, אבל הוא אומר בהמשך, בתראה, כלומר, אחריי, לא יקום דרה כדרה דה, לא יקום דור כמו הדור שהיה בימי רבי שמעון בר יוחאי. אם אנחנו לוקחים דוגמה כדור שלנו, יום יום, שעה שעה, השם ירחם, אז הוא אומר, ולבתראה, מה זאת אומרת? כלומר, אחריי, לא יקום דור כדור הזה, ועתיד העולם שלא יהיה נמצא מי שיגן עליו. איזה אחריות. הוא אומר, בדור שלי לא ישב העולם בצער. אבל אחריו לא יהיה עוד דור כמו אותו הדור. זאת אומרת, כל דור שיבוא אחריו ישבו בצער. פשוט. זה העניין. ולא רק זה, לא יהיה מי שיגן על הדור. אבל הוא מעודד אותנו. הוא מעודד אותנו. הוא אומר, למה כל זה? וכל אנפין חציפין, עזי פנים, משתכחון בין לעילה בין לתתה. זאת אומרת, יהיו נמצאים בין למעלה בין למטה. אלה כנגד, ואלה חציפין פה. ולמעלה, כל זה למה? בשביל חציפות של אלה של פה. ועתידים בני העולם. דצבחין. ולד מן דישגח על היום. יצעקו, מננו, בקשו רחמים. ואין מי שישגיח עליהם. אומר, אהדרון רשא לכל סתרי עלמא, ולא יתיבון בעצמותה. מסובבים ראשיהם לכל מיני מקומות, לכל מיני צדדים, לכל מיני עניינים, ואין להם איזה רפואה לחזור איתה כדי לתקן את הדור או לרפות אותו. אבל במה הוא עודד אותנו? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אבל רפואה אני מוצא. מהי הרפואה? מהי? אומר, בהו אתר, דהשתכחון אינון דלען באורייתא. באותו המקום שמצאו בו מי שיושבים ועוסקים בתורה. לכן, אם אתם שמים לב, היום אלה שאנטי ולא רוצים לא תורה, לא יהדות, לא כלום, כנגד מי הולכים בעיקר? כל יום חדשות לבקרים, חרדים. חרדים, כאילו חרדים, אבל זה התורה והקדוש ברוך הוא. חד וחלק. לכן, לא רק אנחנו ברוך השם, זיכה אותנו בורא עולם, אבל אנחנו צריכים לדאוג שלא יהיה חס ושלום אף אחד שיתפתה ללכת בעקבותיהם, או יתפלא אחרי אותם חצופים, אותם, כמו שהוא מגדיר אותם. אבל רפואה אחת, אני מוצא, אינון דלען באורייתא, אלה שעוסקים בתורה, ועוד הוא אומר, ואלה שימצא אצלם ספר תורה. אבל הוא מדגיש ואומר, איזה ספר תורה? שהוא כשר ובלא שגיאות. ככה הלשון שלו. אומר, וישתכח ביניי הוא ספר תורה, דלא משתכר ב... שאין בו שגיאות. ואז, קדמת חיי,
ברינה מתערן אליי ותתאה, כשהוא מוצאים אותו את הספר הזה, מתעוררים התחתונים והעליונים, ואז אם יש בקשות וכאלה, ישמעו. עוד הוא אומר, תראו מה זה, חשיבות מרובה, ספר תורה ודרך כלל מה עושים? מסתכלים. איזה כתיבה יפה, אבל יש בו הרבה עניינים, הרבה. גם סוג העור, הקלף, גם הקדושה שלו, גם מי כתב. תמיד חכם, ירא שמיים, יושב לומד. אומר, האם כל שמות הוויה של בורא עולם נעשו בקדושה? כל שם הוויה שכותב, האם כתב אותו בקדושה? יש כאלה באמת, לפני שהוא כותב אותו, הולך טובל, חוזר. לא כל שם, כל אות בשם של הקדוש ברוך הוא. עוד עניין, זה... לא, לא, אבנר, היום אני לא יודע מוסיף. פעם ביום... יש, יש כאלה, יש. טוב. פעם ביום, זה שלא טוב, פעם... נכון. זה החתך, מה שאומר לך. בגינה מתערן אליי ותתאה בחודשי, כן, איך תיבש, מה קדישה, תתכח הזה, כלומר, אם כותב את השם הקדוש, בכוונה הראויה. ואם כן, הוא פה מרחיב, עוד אומר, שצריכים לזהר בכבודו של הספר תורה, שלא יצא ממקום למקום, אפילו לא מבית כנסת לבית כנסת, ואם נאלצים, למשל, אצלנו יש כמה וכמה ספרי תורה בן פורת יוסף, אז אלה, לא אלה ספר תורה, והם רוצים לעשות איזשהו מניין, אז ידאגו, יש כל מיני גישות, לקחת 10, ללוות אותו, וכל למדעות מועד, ולדאוג שהוא יהיה מחוסה כמו שצריך, וגם להביא אותו וכו'. אז כל זה, זה העניין. ובקשים האנשים, רחמים, איפה? אצל הקברים. הולכים לקברות המתים. כמובן, אם יש על ידם של צדיקים, אז זה בעדיפות ראשונה, זה ברור. אבל הוא אומר, מעניין, הוא אומר, אם אין, נמצאים באיזה מקום שאין, אז אפילו, השם ירחם, אפילו מקום של הגויים. בתלמיד הגויים? אפילו. אנחנו היום, ברוך השם, משתבח שמו לעד, יש לנו דור של צדיקים, ובכל מקום יש לנו, ואין לנו בעיה. עושה נסיעה, חצי שעה, 3/4 שעה. 5 דקות. עולה פה אצלנו. כן, אתה הולך. עולה לירושלים, עולה לנתיבות, עולה ביבנה. כל מקום, יש בו איזשהו צדיק, שכמובן, ועוד יותר מזה, היום, בכל בית עלמין, יש מקום מיוחד של החיילים. יוליך עליהם צדיקים גמורים. ואפשר להשתתח על קברותיהם כשיש את הבעיה, ויבקשו רחמים, כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. יבקשו רחמים, ואומר, מתעוררים כל המתים על ה... למה? מה קורה? אומר, הנפש מקדימה ומודיעה להרוח, והרוח מודיעה לנשמה, והנשמה מודיעה לבורא עולם. ומה מודיעים זה לזה? שיש פה ספר תורה, והוא נכתב בחשרות, והוא נכתב עם כל הכוונות של שמות הקודש, ועשה טבילה מהבוקר, ועשה עניינים, מכין את עצמו כמו שצריך מכל הבחינות, והוא כשר, כמו שאומר פה רבי שמעון בר יוחאי ומבקש, והכל נעשה עם הכוונות הראויות, ואז ברגע שהנפש לרוח ורוח לנשמה ונשמה לבורא עולם, מודיעים על אותו הספר תורה שהוא הוגלה למעשה, הוא יצא בגלות, כי איך כתוב שם, מוצאים ספר תורה לרחובה של עיר, כשיש שרה ויש בעיה, עד כדי כך. ואז חיים באים ומבקשים רחמים,
וברגע שאמרנו נפש לרוח, רוח לנשמה, נשמה לקדוש ברוך הוא, בורא עולם מתעורר ברחמים ומרחם על האנשים ועל אותו המקום שיש בו את הבעיה. למדנו, שמעו אותו מה הוא אומר, 12 תריסר ירחה, הנפש מתקשרה בגופה. אדם נפטר מן העולם, הנפש שלו נקשרת לגוף 12 חודשים. הנפש עוד נשארת קשורה איתו. ונידונים בדין יחד. מי? הגוף שבקבר, ואותה נפש שקשורה איתו. עוד אומר, בראי נפשה דצדיקיה. חוץ מאותה נפש של אותו הצדיק, והנפש מוזמנת, ויודעת בצער הגוף, ויודעת גם בצער של החיים, שהם באו לבקש בקשות, ואין ביכולתה לפעול טובה עליהם. אז עוד פעם, 12 חודש, קשורה הנפש בגוף. אומר הזוהר, תריסר רחית לבשת בלבוש אחד, ואז לאט, ושת בעלמה, ודעת מן רוח הדילה, מה ידיע דעת, משתדלת על שערה דעלמה, לבאר רחמין על שערה דחיים. כלומר, 12 חודשים, היא מתלבשת בלבוש, והולכת ומשוטטת בעולם, ויודעת את כל הצרות ואת כל הבעיות של האנשים. ויודעת גנום ולגנדה הכל. ומתאמצת, אומר, משתדלת על צערה דעלמא למבעי רחמין על צערה דחיה. משתדלת מאוד בשביל העולם לבקש רחמים על אותו הצער ואותה בעיה שיש. אני מסכם את המהלך הזה. שיש צער בעולם, אותו צדיק. איזה צדיק? שהוא זכאי. זה הרעיון. הולך ומודיע למתים. ואז מה עושים המתים? מודיעים לקדוש ברוך הוא. וחס ושלום, אם אין זכאי, אין צדיק כזה זכאי. אין. אז מה יועיל? שני דברים. תשובה וספר תורה, כמו שאנחנו עכשיו הזכרנו, והם מעוררים רחמים. ולכן צריך שיהיה ספר התורה הדור וללא שגיאות.